אבל היום אנחנו הולכים לדבר על הטיפוס הראשון, וזה בעצם המניפסטור. אז קודם כל ככה, באמת המניפסטורים הם בערך 9% מהאוכלוסייה. אני, מצד אחד אין לי המון ניסיון עם מניפסטורים, זאת אומרת אין לי במשפחה הגרעינית שלי מישהו מניפסטור או משהו כזה, אבל כן ככה זכיתי לכמה חברות מאוד טובות שהן מניפסטוריות, ואני מודה שזה טיפוס שהיה לי, ועדיין לפעמים קשה לי להבין וקשה לי, ככה מאתגר לי, זה טיפוס שמאתגר לי, אוקיי? אני באמת, כשהתגברתי על זה, זה פתח לי הרבה מאוד ככה חמלה ואהבה כאילו כלפי הטיפוסים האלה, במיוחד שהחברה הכי טובה שלי היא מניפסטורים. אז המניפסטורים בעצם הם טיפוס שנחשב טיפוס אנרגטי, כי יש לו חיבור של איזושהי אנרגיה, של איזשהו מנוע לגרון, אוקיי? ובעזרת הקול שלו, בעצם הגרון זה המרכז שבו אנחנו מביאים לידי ביטוי, ואז כשמתחבר לזה מנוע, אז זה בעצם עשייה, אוקיי? זה ליזום ולידע. ובעצם המניפסטורים באמת באו ליזום ולידע אותנו במעשים שלהם בעצם. ומה שחשוב לדעת זה שהאנרגיה שלו קיימת, אבל היא באמת למרחקים קצרים, אוקיי? זאת אומרת, היא לא נועדה לרוץ למרחקים ארוכים. המניפסטורים, אתם זוכרים את ההשוואה שעשיתי לחלקי הרכב, אז המניפסטור הוא ההצתה, אוקיי? הוא ההתנעה של האוטו. ובעצם המניפסטורים, כמו שאמרתי גם, הם מתחילים את תהליך העשייה בעולם. ומי שממשיך ומכוון את התהליך הזה זה הגנרטורים והפרוג'קטורים. אבל כאילו למרות זה בעצם, אם תשאלו מניפסטורים, אם הם מוכנים לשחרר את הפרויקטים שלהם, הם יגידו שמאוד מאוד קשה להם, כי בעצם זה אנשים שמאוד קשה להם בדרך כלל לסמוך על אחרים, מאוד קשה להם לשחרר את העשייה שלהם, ובעצם כשהם לא משחררים את העשייה שלהם, ולא נעזרים בסביבה, שזה או גנרטורים אחרים, או פרוג'קטורים, אז הם פועלים בעצם בניגוד לאנרגיה שלהם, ואין להם אנרגיה לטווח ארוך. הם לא פה לריצת מרתון, הם פה לריצת ספרינט, אוקיי? אז כמו שאמרתי, המניפסטורים הם באמת טיפוסים מאוד עוצמתיים, ומאוד מיוחדים, ועם כל העוצמה שלהם, רובם, זאת אומרת לא רובם, אני לא יודעת אם להגיד רובם, אבל הרבה מהם לא בהכרח יתפסו את עצמם בתור אנשים כאלה, כן? אפילו ההסתכלות שלהם על עצמם, תהיה שהם אנשים מאוד מאוד עדינים, מאוד, כאילו איך מניפסטורית חמודה אמרה לי, כאילו בפנים אני דובי אכפת לי, כאילו זה שאנשים רואים אותי בצורה כל כך דומיננטית ועוצמתית, זה אני לא רואה את עצמי ככה, זה מה שהיא אמרה לי, והיא ממש גרמה לי להסימון לגבי המניפסטורים. אז בעצם אנחנו מדברים פה על הילה אנרגטית, וההילה האנרגטית של המניפסטור היא הילה שהודפת ודוחקת החוצה, אוקיי? למה? כי הם באו בעצם להביא שינוי, אוקיי? ובגלל שהם מביאים שינוי, אז ההילה האנרגטית שלהם לא נותנת לשום דבר להיכנס, היא מאוד צפופה ודחוקה, וזה כדי שהתהליך שלהם, התהליך הפנימי שלהם, לא יהיה מושפע מגורמים חיצוניים, אוקיי? הם לא באו להיות מושפעים מאחרים. עכשיו, תדמיינו לעצמכם איזושהי בועה, בסדר? סביבם, סביב כל אחד מהטיפוסים, אבל סביבם, שיש לה כזה בעצם כמו חצים כאלה החוצה, אוקיי? הצד השני ירגיש את האנרגיה הזאת, אוקיי? ובגלל זה לפעמים יכולה להיות תחושת אי נוחות ליד מניפסטורים. אני יכולה להגיד שאני מזהה הרבה פעמים את האנרגיה המניפסטורית שנמצאת בסביבה שלי. עכשיו, המיינד שלנו
מפרש את זה בכל מיני דרכים, זאת אומרת, הוא לא יגיד לעצמו, טוב, זה האנרגיה של הבן אדם. לא, הוא יתחיל לספר סיפורים, אוקיי? הוא יגיד שזה חוסר חיבור, שפשוט את לא מתחברת לבן אדם הזה, או שפשוט דברים מאוד מאוד ספציפיים על איך שהם מגיבים, או איך שהם מדברים, אבל בפועל באמת מדובר אך ורק באנרגיה. וכשאנחנו לומדים להתגבר על החוסר הנוחות הזאת, אנחנו יכולים לגלות אנשים ממש מופלאים. עכשיו, במפות של המניפסטורים, אנחנו בעצם נראה איזשהו מנוע, אוקיי? איזשהו אחד המנועים, או בקשר ישיר או בקשר עקיף, שמחובר לגרון. כמו שרואים כאן, כאן זה בעצם סימון של כל הדרכים המניפסטוריות, כל המסלולים שמובילים להגדרה מניפסטורית, אוקיי? אז בעצם החיבור הזה, כמו שאמרנו מקודם, זה מה שנותן להם את היכולת, בעצם להגשים את הרצונות שלהם, אוקיי? זה בעצם הדחיפה הזאת, החוצה. והדחיפה הזאת החוצה היא לא קורית במודע. חשוב לציין ששום דבר מהתהליכים האלה שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, הם לא תהליכים במודעות, אוקיי? זה הכל דברים שאנחנו לא מודעים אליהם. אז בעצם הדחיפה הזאת החוצה, היא זאת שתגרום לאנשים בסביבה, להרגיש לא נוח, אוקיי? עכשיו, סביר להניח שמי שלא ירגיש בנוח, פשוט יתרחק, כן? אבל באמת, אני באמת יכולה להגיד עוד פעם ברמה האישית, אפילו יש לי חברה אחת ספציפית שהיא מניפסטורית, והיה לי מאוד קשה איתה, מאוד קשה איתה. אבל לאט לאט כאילו אמרתי לעצמי, אוקיי, היא מניפסטורית, זה הקטע שלה, זה העניין שלה, כאילו, אני כאילו חשה בתחושה אי נוחות, בגלל שלי, כאילו אני מרגישה פשוט את התנועה הזאת, אוקיי? אבל באמת שברגע שהשתחררתי מזה, אז יכולתי לראות את היתרונות המדהימים שיש למניפסטורים. אז זה בעצם לגבי העילה האנרגטית שלהם. ולכל אחד מהטיפוסים יש מה שנקרא שאלה קיומית, אוקיי? וכמו שאמרנו לפני כן, המניפסטורים הם טיפוס משפיע, אוקיי? רק בעצם האנרגיה שלהם, העילה שלהם יוצאת החוצה ומוציאה החוצה את השינוי, והיא דוחקת החוצה איזושהי אנרגיה. ולכן כאילו השאלה השורשית שלהם בעצם היא מה ההשפעה שלי, כי הם באו להביא השפעה, אוקיי? זה המהות שלהם, ודרך ההשפעה שלהם, דרך היכולת שלהם בעצם להשפיע על הסביבה, לייצר שינוי בסביבה, הם חוקרים ולומדים את עצמם, ואין פה שום דבר מודע, עוד פעם. אבל זה בעצם הדרך שלהם, כאילו ההשפעה שלהם על הסביבה שלהם, היא זאת שמאפשרת להם ללמוד את עצמם, ולהבין מי הם, אוקיי? כי זה המהות בעצם, להשפיע בסופו של דבר. עכשיו, אסטרטגיית הפעולה. אסטרטגיית הפעולה של המניפסטורים זה לידע את הסביבה בהחלטות שלהם. וכבר אני אומרת מעכשיו, אצל כל אחד מהטיפוסים, אסטרטגיית הפעולה היא הדבר הכי קשה לעשות, אוקיי? ואצל מניפסטור, לידע את הסביבה שלהם, זה הדבר באמת אחד הדברים הכי מאתגרים שיש להם, אוקיי? עכשיו תחשבו, הם מסתובבים עם החליפה הזאת, החליפה הדמיונית הזאת, שכל הזמן דוחפת אנשים שהם לא באמת מבינים שהם דוחפים אותם, אוקיי? אנשים מרגישים את זה, בסדר? ובגלל זה בעצם ברגע שהם לומדים לידע את הסביבה שלהם בכוונות שלהם, אוקיי? הם בעצם מאפשרים לסביבה להיות יותר רכים, להתרכך יותר, נקרא לזה, אוקיי? גם אם הם לא מסכימים עם מה שהם רוצים לעשות, זה לא משנה. עצם העובדה שמיידעים, כשמניפסטור לא מיידע, הוא מייצר איזשהו כאילו כזה, מה? למה לא אמרת? כאילו, מה זאת אומרת את הולכת לשירותים? למה לא אמרת לי שאת הולכת לשירותים? זה כאילו ממש ברמה הכי בסיסית, אוקיי? ובעצם בגלל זה האסטרטגיית פעולה שלהם היא לידע את הסביבה שלהם. אני כבר אומרת שאני רואה שאנחנו אולי נגלוש ב5 דקות, בסדר? אז האסטרטגיה היא בעצם תוצאה של הדחיפה הזאת, של האנרגיה הזאת, שהיא
היא בעצם מביאה את השינוי לכל מקום שהיא נמצאת, והסביבה צריכה להיות מוכנה, היא צריכה להיות מוכנה לשינוי הזה, כי יכול להיות שהוא לא יהיה נעים, כי בעצם זה כמו, לפעמים כמו מרגיש, כמו איזושהי פלישה לטריטוריה האישית שלי, אוקיי? עכשיו שוב, הם עומדים שמה, בסדר? אני עומדת פה, הם עושים צעד אחד, הם לא קרובים אליי פיזית אפילו, ואני מרגישה את זה, כאילו, וזה בדיוק המהות הזאת של האנרגיה הזאת, כן? ובאמת זה האתגר הכי גדול שלהם, כי זה לא ההתנהגות הטבעית שלהם, אוקיי? הם מבחינתם מעדיפים לעשות הכל לבד. הם מבחינתם מעדיפים להמשיך לרוץ לבד. מניפסטורים זה כמו רכבת שדוהרת על 120 קמ"ש, ולא רוצה לעצור בתחנות בדרך. לא בא לה לעצור ולעלות נוסעים איתם, אוקיי? הם רוצים, עזבו אתכם, מה שנקרא, עזבו אותי, אני אהיה הרבה יותר יעיל אם אני אעשה מנקודה א' לנקודה ב', בלי לעצור את כל התחנות האלה. באמת כאילו זה הטיפוס, ולכן גם האסטרטגיית פעולה הזאת היא מאוד מאוד מורכבת להם, אוקיי? ואנחנו מגיעים לחותמת רגע שלהם, כשהחותמת רגע שלהם נעה בין שלווה לכעס. אז כמו שאמרתי מקודם, המניפסטור זה טיפוס מאוד עצמאי, והם מאוד עוצמתיים, ומבחינתם הם לא צריכים אחרים כדי לשרוד, זה כאילו סוג האנשים שיגידו לך כאילו שהם לא מבינים למה הם צריכים לחיות עם אנשים אחרים, כאילו לפחות 3 מתוך 4 החברות שלי שהן מניפסטוריות, כאילו בגישה הזאת לחיים, אבל אל תשכחו את שאלת השפעה שלהם בעצם, זאת אומרת, הם לומדים את עצמם דרך ההשפעה שלהם על הסביבה, אז הם צריכים את הסביבה הזאת כדי להשפיע, כי ככה הם לומדים מי הם בעצם. אז בפועל, כל מה שהם רוצים זה שקט, אוקיי? כל מה שהם רוצים זה שקט ושלווה, והדרך היחידה שלהם להגיע לשקט ושלווה, זה בעצם דרך האסטרטגיה, שמאפשרת לסביבה להתרכך, לקראת השינוי, וזה לא משנה מה זה, כאילו, זה באמת, זה ממש חשוב להם לידע כאילו את הפעולות שלהם. אגב, אני אגיד משהו קטן, אולי אדגיש את זה אחר כך, אבל שגם מאוד קל לדבר עם מניפסטורים בעזרת ידוע, אוקיי? זאת אומרת שכמו שהם אוהבים, כמו שהאסטרטגיה שלהם היא לידע, ככה קל להם להתנהל כשהם מיידעים אותם. פשוט, נגיד, אני אגיד את זה אולי קצת בהמשך, אבל נגיד ילד מניפסטור, אז במקום להגיד, אתה רוצה לבוא לאכול, להגיד, האוכל על השולחן. והם כבר יבואו, כאילו, זה ממש כזה, זאת ממש דרך מאוד טובה להתנהל עם מניפסטורים. אז אני חוזרת חזרה לחותמת רגש. אז בעצם כשמניפסטור פועל לפי האסטרטגיה שלו, השינוי שהוא יביא, יהיה יותר מותאם לסביבה, זאת אומרת, הסביבה תהיה הרבה יותר מוכנה. ההשפעה תהיה הרבה יותר גדולה, כי בעצם האנשים יהיו מוכנים לשינוי הזה, ואז הוא יחווה את השלווה הזאת שהוא מחכה לה, סליחה. כשהם לא יפעלו דרך האסטרטגיה שלהם, הסביבה שלהם תתרחק, כי היא כאילו היא תהיה באינוחות, אוקיי? הם לא הרגישו נוח פתאום על הדבר הזה שהם רוצים לעשות. כזה, מה זאת אומרת? כאילו, למה לא התקנת? למה לא אמרת? ואז בעצם ההשפעה שלהם בסביבה שלהם תפחת, והתעורר כעס מאוד גדול על הסביבה שלא השתנתה, בעצם שהסביבה לא השתנתה כפי שהם היו צריכים שהיא תשתנה. עכשיו שוב, אין פה תהליכים מודעים, וחשוב לי להדגיש את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אוקיי? אני רוצה שתחשבו על זה סתם, אפילו חשבתי על זה כמו זריקה, אוקיי? אנחנו הולכים לאחות וצריך לעבור זריקה. אז אם נותנים לנו זריקה בלי שאנחנו יודעים שאנחנו אמורים לקבל זריקה, אנחנו ישר קופצים, כי זה קפיצה אוטומטית, אבל אם אנחנו מוכנים לזה, שאנחנו הולכים לקבל זריקה, אז אנחנו, גם אם כואב לנו, גם אם לא נעים לנו, אנחנו מוכנים לשינוי הזה, אנחנו מוכנים לדבר הזה, אוקיי? ובעצם המקור של הכעס המניפסטורי, הוא לא רק מתוך זה שהסביבה לא מוכנה, אלא בעצם תוצר של חיים שלמים שהסביבה התנגדה להם, אוקיי? זה בעצם, לאורך החיים שלהם הם למדו, שכשהם, כאילו כשהם עושים משהו, אז כועסים עליהם, והם לא יודעים איך לעבוד עם זה, אוקיי?
ואז הם צוברים הרבה מאוד כעסים, כי מגיל ילדות וינקות כל הזמן עוצרים אותם, אוקיי? עוצרים אותם, אומרים, לא, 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 אל תעשי את זה, לא, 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 אל תעשי את זה, לא, זה לא טוב, לא, זה כן טוב, כל הדבר הזה, והם רגילים שעוצרים אותם. עכשיו, יכול להיות שיש כאן, בעצם יכול להיות שיש מניפסטורים שלא בהכרח יזדהו עם הכעס הזה, אוקיי? בטח לא כזה שמופגן כלפי חוץ, כן? אבל יכול להיות שעשיתם כבר עבודה עם זה, יכול להיות שאתם היום הרבה פחות מושפעים מהכעס הזה, אבל התחושת כעס הזאת היא משהו מאוד שורשי ומאוד עמוק, ובעצם יכול להיות גם שאתם לא מגדירים את זה ככעס, כי כמו שאמרתי לפני כן, חותמת הרגש היא איזשהו בסיס של בסיס, עליו יש כל מיני רגשות אחרים, עליו יכול להיות עצבים ורוגז ועלבון ועצב ועוד כל מיני כאלה, אבל כאילו התחתית של המשולש הזה, של הבסיס הזה, זה בעצם הכעס. ובאמת כשמתחילים לגרד את השכבות, אז אנחנו מגלים את החותמת רגש הזאת. אז ככה לקראת הסוף, אני אגיד קודם כל שאם אתם מכירים מניפסטורים, ואם יש בחיים שלכם מניפסטורים, במיוחד אם זה אחד הילדים שלכם, אז חשוב שתלמדו באמת איך לתמוך באנרגיה הזאת, איך לתמוך, איך ללמד אותם לסמוך על האנרגיה שלהם, למרות שתכלס אני אגיד, אי אפשר ממש ללמד מניפסטורים, יש להם את הדרך שלהם, זה צריך לבוא מהם, אבל כן תעודדו אותם ליזום ולידע, הידוע הוא ממש ממש חשוב, ולהקשיב לסמכות הפנימית שעל זה אמרנו נדבר ביום רביעי, ולא להתערער מהסביבה, זאת אומרת, לא להתערער מאנשים שאומרים להם מה לעשות או כן לעשות, או לכם מה לעשות וכן לעשות. אני אגיד כמה מילים על ילדים מניפסטורים. בעצם ילדים מניפסטורים זה ילדים מאוד עצמאיים, מאוד מאוד עצמאיים, והם רגילים שעוצרים אותם. עכשיו, ילדים אנחנו לא מלמדים לידע, כי ילד בן 3 לא יידע אותי שהוא הולך לגן שעשועים בלי לעדכן אותי. ילדים אנחנו מלמדים לעדכן ולבקש רשות, אוקיי? לבקש רשות, הדגש הוא על בקשת רשות. באמת, זה ילדים מאוד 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 עצמאיים, כי יש להם איזושהי עוצמה גולמית, שעדיין לא נתקלה בחסמים של החברה, אוקיי? עכשיו חשוב לי לנפץ איזושהי מחשבה מאוד נפוצה. המניפסטורים לא חייבים ליזום כדי ליצור שינוי, אוקיי? לפעמים, רק העובדה שהם נמצאים בחדר, מביאה איזשהו שינוי טבעי. כי כמו שאמרנו, הם פשוט, האנרגיה שלהם פשוט יוצאת החוצה. זאת אומרת, יש לפעמים איזושהי, לא יודעת, מחשבה מאוד נפוצה, שמניפסטורים כל הזמן צריכים לרוץ וליזום דברים, אוקיי? זה לא המצב. הם צריכים ליזום כשהסמכות שלהם אומרת להם שהם צריכים ליזום. אבל בשאר הזמן, עצם העובדה שהם נוכחים בחדר, מייצרת ממש תנועה אנרגטית, אוקיי? אז באמת אם אתם מכירים מניפסטורים, ואולי אפילו מדובר באנשים שמייצרים אצלכם איזושהי רתיעה כלשהי, אז קודם כל תדעו שזה לא אשמתם, והם פשוט אנשים מאוד מאוד עוצמתיים, והם בדרך כלל לא יודעים איך הם אמורים לפעול. הכי חשוב זה שלא תגידו להם מה לעשות, זה הכי חשוב אצל מניפסטורים. והשורה התחתונה היא שבאמת המניפסטורים הם טיפוס מאוד מיוחד, אנרגטי, בעצם הטיפוס היחיד שבא ליזום מכל הטיפוסים, זה הטיפוס היחיד שזאת האסטרטגיה שלו, שבעצם זאת דרך הפעולה שלו, ליזום, והם באו לעולם להביא שינוי, באתם לעולם להביא שינוי, אבל יש לנו כאן מצטרפים, אני רואה ב5 דקות האחרונות, אבל לא נורא, אז בעצם באתם לעולם להביא שינוי, אבל אי אפשר לייצר שינוי לבד, וזה מה שחשוב להבין, אתם טיפוסים עצמאיים שיכולים לעשות הכל לבד, אוקיי? אבל לא בשביל זה באתם כדי להביא איזשהו שינוי, ליישם אותו, ולא להמשיך אותו הלאה בהכרח. עכשיו תקלטו את האבסורד רגע, בסדר? זה אבסורד ממש שהוא רץ לאורך כל העיצוב האנושי בהרבה מאוד דברים. רק 9% מהאוכלוסייה הם מניפסטורים.
אוקיי? אבל בפועל כולם רוצים להיות מניפסטורים, אוקיי? אנחנו גדלים בחברה שדוחפת אותנו ליזום, היא דוחפת אותנו, תחשבו על המילה יוזמה ויזם, וכן, מה, אני יזם. כאילו, החברה שלנו דוחפת אותנו להיות יזמים ולפעול מתוך יוזמה ולא לחכות, אבל רק המניפסטורים יודעים באמת כמה זה קשה באמת להיות כאלה. וכמה התנגדויות הם חוו מהסביבה שלהם, וכמה אנשים אמרו להם, אל תעשו את זה, אל תעשו את זה, עד שהם פשוט למדו לא להגיד לאף אחד מה הם עושים, וזו הסיבה שכל כך קשה להם להגיד מה הם עושים, אוקיי? לידע את הסביבה שלהם. חשוב לי להגיד למניפסטורים שיש להם המון השפעה, יש להם המון כוח, זה בעצם כל תנועה קטנה של מניפסטור, גם אם להם היא נראית מאוד מאוד קטנה, היא עושה גלים, אוקיי? האנרגיה שלהם עוצמתית והיא חזקה, והסביבה מגיבה לאנרגיה הזאת. זה בעצם ההכרה, כאילו ההכרה בעוצמה הזאת, גם אם הם לא חווים אותה בעצמם, היא מאוד מאוד משמעותית לתהליך הפנימי שלהם, לעבודה הפנימית שלהם. ואני יכולה להגיד שזכיתי כמה פעמים לראות מניפסטור במלוא עוצמתו ותפארתו, וזה כוח שאי אפשר להתכחש אליו, הם שועטים קדימה באיזושהי עוצמה מטורפת, אי אפשר לעצור אותם, אוקיי? אבל באמת כאן האסטרטגיה היא כל כך חשובה, כי הם לא באו לרוץ מרתון, הם באו לרוץ ספרינט, והם צריכים את הפרוז'קטורים ואת הגנרטורים שיהיו בסביבה שלהם, כדי לאזן אותם ולהשתמש באנרגיה הלא רבה שיש להם, באופן מאוזן ונכון. אז באמת, המניפסטורים רק רוצים שקט ושלווה, זה הדרך היחידה הכי מהירה שלהם להגיע לשם, היא ללמוד לידע את הסביבה שלהם, במה שהם רוצים לעשות ובכוונות שלהם, ולמרות הקושי ולמרות האתגר לעשות את זה, באמת ללמוד לעבוד עם הסביבה, וגם לאט לאט להתעלם ממנה, זאת אומרת ללמוד לעבוד איתה, אבל לא לתת לה להשפיע על התהליך שלכם, להקשיב לעצמם ובמיוחד לסמכות שלהם ולפעול מתוך עצמם, ולאט לאט הסביבה תירתם. עכשיו ככה, אנחנו ממש 2 דקות וכאילו סיימנו כבר בעיקרון, אני כן אגיד שככה חיפשתי דוגמאות מהעולם ומהארץ, במיוחד בעקבות המצב שאנחנו נמצאים בו, למניפסטורים מפורסמים, ואני אספר שקודם כל בני גנץ, רמטכ"ל לשעבר ומי שנכנס לממשלת החירום, הוא מניפסטור רגשי, וגם אריאל שרון שנמצא הרבה בכותרות עכשיו בימים האחרונים, הוא מניפסטור רגשי, וגם אביב כוכבי שהיה רמטכ"ל, גם הוא מניפסטור, ואושרת קוטלר השדרת חדשות, גם היא מניפסטורית. בעולם יש את ליאונרד כהן, שהוא היה מניפסטור, וצביקה פיק, צביקה פיק הוא מהארץ, לא מהעולם, סליחה, ואת תום קרוז, וג'ורג' מייקל, וסילבסטר סטלון, ויש עוד הרבה מאוד מניפסטורים מפורסמים, ואם תחשבו על האנשים האלה, זה אנשים שבאמת יש בהם הרבה עוצמה, הרבה כוח, אוקיי? כל אחד מתבטא בצורה אחרת. אז אני אגיד לכם תודה.